את השיעור הזה עדכנו עבורכם לאחרונה, מכיוון שגוגל משנה את מערכת הפרסום שלה גוגל אדוורדס מעת לעת. כלומר, מערכת הפרסום שלה גוגל אדוורדס עדיין בגרסת בטא. ולכן השיעור הזה אולי נראה ונשמע מעט שונה בהשוואה לשיעורים האחרונים, אך זו חובתנו לעדכן את התכנים בהתאם למציאות. עכשיו משאנו יודעים מהם השלבים בביצוע מחקר מילים, ולאחר ביצוע השלב הראשון שלב סיור המוחות, בו העלינו שורה של מילים אפשריות לצורך קידום האתר שלנו בנושא ש נעבור לכלים שיעזרו לנו לפתח את רשימת המילים הזו ולמצוא מילים נוספות ומידע חשוב לגביהן. ישנם הרבה מאוד כלים לביצוע מחקר מילים, אך הידוע והנפוץ ביותר הוא הכלי שמספקת לנו חברת גוגל המכונה מתכנן מילות המפתח, מה שהיה קרוי בעבר כלי מילות המפתח של גוגל. ועל כך בשיעור זה. אז בואו ונתחיל. מתכנן מילות המפתח של גוגל הוא חלק ממערכת הפרסום של גוגל הנקראת Google AdWords. כדי להגיע למתכנן מילות המפתח של גוגל, יהיה עלינו להיכנס לגוגל אדוורדס. כדי לעשות זאת, נקיש בשדה החיפוש של גוגל את המילה אדוורדס. נקליק על חיפוש בגוגל, ונקליק על התוצאה האורגנית הראשונה, שתפנה אותנו למערכת הפרסום של גוגל. אפשר לראות כאן, כי המערכת מבקשת מאיתנו, להזין את שם המשתמש והסיסמה של חשבון הג'ימל שלנו, וכך נעשה. אני מקליט כעת את הסיסמה, ונלחץ על כניסת משתמש. המערכת תפנה אותנו למסך הבא בו נתבקש להגדיר מספר הגדרות בסיסיות לצורך פתיחת חשבון האדוורד שלנו. את הגדרות המדינה ואזור הזמן שלנו והגדרות המטבע שלנו. הגדרות אלה נקבעות באופן חד פעמי ולא ניתנות לשינוי, ולכן מומלץ לחשוב טוב לפני שקובעים אותן. מסע הפרסום שלנו הוא ישראלי, ואנו מעוניינים לשלם בשקלים, ולכן נשתמש בברירת המחדל שהמערכת מספקת לנו, אודות המיקום ואזור הזמן של ישראל, והגדרת המטבע כשקל ישראלי. בשלב זה נלחץ על המשך ונעבור למסך הבא. בשלב זה נקבל אינדיקציה כי חשבון האדוורד שלנו נוצר, וניכנס אליו דרך הקישור הזה. ייכנס לחשבון אדוורד שלך, בואו ונלחץ. יפה מאוד. במידה וכבר יש ברשותכם חשבון אדוורדס פעיל, המערכת תבצע דילוג על השלב הקודם ותעביר אתכם ישירות למסך ריכוז מסעות הפרסום שלכם, שנראה מעט שונה מן המסך הנוכחי, זהו המסך שבו המערכת מאפשרת לנו ליצור את מסע הפרסום הראשון שלנו. הכניסה למתכנן מילות המפתח מתבצעת דרך הכפתור בתפריט העליון, שעליו רשום כלים וניתוח. נקליק על החץ הקטן הזה ויפתח לנו תפריט נוסף, בו יופיע לנו הקישור למתכנן מילות המפתח. נלחץ עליו ונועבר אל הכלי. יפה מאוד, הגענו אל כלי מתכנן מילות המפתח של גוגל. בשיעור הבא נראה כיצד משתמשים בו, אז בואו ונמשיך.